רפואה שלמה. אשתי הייתה עם תסמינים קשים, אך בבית, ואני לא הרגשתי את המחלה כמעט בכלל. האם מברכים, הרב דיבר על הגומל, האם מברכים הגומל, הוא שואל. כן, ברכת הגומל מברכים כשיוצאים מסכנה, כשיוצאים מצרה. ברגע שאדם היה בסכנת חיים ויצא ממנה, מברך ברכת הגומל. אם היא הייתה עם תסמינים קשים, אבל בבית, ואצלך זה עבר בצורה כזאת, קודם כל ברוך השם. אבל לברך את ברכת הגומל, אתם לא מברכים בצורה הרגילה, אבל להציע לכם משהו אחר. ברכות השחר מסתיימות בברוך אתה השם, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל. אם תאמר את הברכה הזאת במעמד של 10 אנשים, ותכוון גם על החסד שנעשה לכם, שיצאתם מהקורונה, יצאת ידי חובת ברכת הגומל. כלומר, בכל מקרה ספק, כשיש לנו, אם אנחנו לא יודעים האם צריך לברר ברכת הגומל או לא, כי האם זו הייתה סכנת חיים ממש או גבולית, ברכת הגומל חסדים טובים, לומר ברכות השחר במניין שיענו אחריך, תכוון גם עבורך ועבור רעייתך, זו ההודעה הנכונה. כלומר, פציעה נניח, או לא יודע, ניתוח ברגל, משהו שהוא לא מסכן חיים, לא כדאי לברך הגומל? לא. קודם כל, כדאי תמיד להגיד תודה להשם. זה כן. אבל מבחינת צריך, אז אם זו הייתה הרדמה כללית, צריך. כן. הרדמה כללית חייבים, זו סכנה. הרדמה כללית זה דבר שאדם נמצא במצב סכנה. נשים אחרי לידה נוהגות לברך ברכת הגומל, הגוף עבר טראומה. אז כן, בהחלט. אבל כאשר המדובר הוא לא במצב סכנת חיים, אלא עברת טיפול שיניים, כאב, זו הייתה הרדמה מקומית גם. אבל עדיין, זו לא ברכת הגומל של בית הכנסת, זו ברכת הגומל, תגיד אתה תודה. אתה יכול לומר את זה גם בעשרה. אני יודע. אז ברכות השחר, הרב מזכיר הרבה את ברכות השחר.